סתם, לא, זה פחות, זה הגול. לא, זה שלי מהבית. הופ. נכון? איך הדגים אוהבים את רגל שמאל, אתם לא מאמינים. נעים מש. זה הכנה למשחק מחר. רגע, לא שמענו. הכנה למשחק מחר בחימה. אני דורש... מה אתה? אני דורש פריים, תודה. אני עכשיו, מה התאריך היום? 28. 28 לשישי, 2014. אתמול נצח בטעות. מחר אני מאמר לתוצאה. א', 2-0 במערכות קל. כאילו, קבל עם ועדה, אני מודיע פה. משהו כמו 6-3. 6-3. קצת מה 6-3-7-5. אוקיי, יש לנו הוכחה. חדשים, יום חדש. הדגים לא יעזרו לי.